הרבה אנשים לא מבינים מה ההבדל בין בידורית לרמקול. עכשיו אני אעשה לכם סדר, אתם תדעו הכל פיקס. בואו נתחיל מהבידורית. בדרך כלל כל הבידוריות מגיעות עם שני מיקרופונים אלחוטיים. יש מאחורי הבידורית מיקסר מובנה שבה ניתן לכוון אקו, בס, יש לה אופציה של חיבור בלוטוס, דיסק און קי, כרטיס זיכרון. הכי חשוב, הבידורית ניתנת מחזיקה מעמד 6 עד 8 שעות עבודה. עכשיו אתם שואלים מה ההבדל בין בידורית לרמקול. רמקול מוגבר מגיע פשוט ערום, ככה איכשהו עם חיבור לחשמל בלבד. רמקול מוגבר נועד לחבר אותו למיקסר, ואת המיקסר לחבר למיקרופונים. אז מה עדיף לקנות, רמקול או בידורית? אם אתם רוצים סתם לעשות חפלה בבית, בחצר, בגינה, או סתם לעשות קריוקי או חפלה באיזה יער ואין לכם חיבור לחשמל, הפתרון שלכם זה הבידורית הזו. אבל אם אתם רוצים לעשות הפקה יותר גדולה, אתם כן צריכים רמקולים מוגברים, מיקסר, מיקרופונים. היתרון של הרמקול על הבידורית זה איכות השמע והצליל. גם רמקולים וגם בידוריות תוכלו למצוא אצלנו בצליל מיתר. קיים אצלנו ציוד הגברה במגוון הכי גדול בארץ.